ערב טוב לכולם. מחר שבת אצלנו קוראים פרשת פנחס השבת, בארץ מתות. הארץ מקדימה אותנו בשבוע, כידוע לכם. אנחנו היום התכנסנו כאן יום חמישי, שזה לא היום הרגיל, להזכרה לעילוי נשמת משה ישר בן צביה. הימים הקבועים אינם יותר יום שני, אלא ימי רביעי בעזרת השם. ימי רביעי בסביבות 10:30 בלילה. טוב, אתמול דיברתי קצת באריכות לגבי פנחס, הדמות הזאת של פנחס. פנחס קנאי להשם, קנאי להשם. היום העולם כל כך התעוות וכל היוצרות התהפכו, ויש חורבן נוראי, מרד נגד בורא עולם, כולם מערערים על המוסכמות. כמעט ולא נשאר אדם אחד היום שמסוגל לחשוב עם הראש, כמעט כולם חושבים עם הלב, כולל הדתיים. אם היה אלה שלא יודעים כלום, גדלו אני יודע מה באלף דלת גורדון, אז מה אתה מצפה מהם? לימדו אותם, השפן קיבל נזלת. אבל אני מדבר אנשים שהם בוגרי ישיבות, מה שנקרא היום באמריקה modern orthodox, דתיים מודרניים. לאט, כמו האבולוציה, אתם יודעים, בהתחלה האדם היה מקופף, היה לו זנב, היה לו הרבה שערות, לאט לאט מזדקף, המקל נעלם, השערות ירדו, פתאום נהיה בן אדם, כבר לא קוף. שומעים? כמו שמספרים לכם את הסיפורי אלף לילה ולילה, ככה גם יש אבולוציה טבעית בעולם הדתי. מה הפירוש? רואים איך הסבא היה נראה, איך האבא היה נראה, איך הבן נראה ואיך הנכד נראה. שים את הנכד, את הנין ואת הסבא אחד לזה ליד זה, בושה וחרפה. אוי לה בושה, אוי לה כלימה. בדרך כלל, לפעמים זה הפוך, תלוי. בדרך כלל היה מעשה עם הרבי מדיסקין, שהוא היה יושב בחוץ ואבא שלו היה עונה שאלות, אנשים היו באים לשאול שאלות מאבא שלו, והוא היה יושב בחוץ, הוא היה שואל בכניסה מה השאלה שבאתם לשאול את אבי, הוא היה כותב את זה, האדם היה נכנס לאבא שלו, יוצא אחרי כמה דקות, הוא כבר בעצמו היה פוסק הלכה, מתאמן בפסקי הלכה. שהוא היה יוצא מאבא שלו, אותו שואל, היה אומר לו, מה פסק לך הרב? כלומר אבא שלו אומר לו, אמר פסק לי כך וכך, הביא לי ראיה מהרמב"ן, שולחן ערוך וכו'. אומר לו, בוא נראה אם כיוונתי לדעתו של אבי. והיה בדרך כלל הוא היה מכוון תמיד לתשובות, וככה הוא לאט לאט ראה שבאמת ברוך השם התפוח לא נפל רחוק מהעץ. פעם אחת בא בן אדם, אמר לו, מה השאלה? אומר לו, בית כנסת נשרף, ספר תורה עלה בלהבות, לא עלינו, ספר תורה נשרף, השם ירחם, חורבן, ספר תורה עולה בלהבות. אז הוא אמר, עכשיו רוצים האנשים שראו את זה לדעת מה לעשות, חוץ מקריאה, אבלות, לצום, מה הדין פה, לתת צדקה, למה זה נפל עלינו לראות כזה מחזה. טוב, נכנסו לאבא שלו, יצאו, הפעם זה היה הרבה זמן, יותר מחצי שעה. שיצא הבן אדם, הוא אומר לו, נו, מה אבא שלי פסק לך? הנה, תראה, אני נתתי פסק. הוא אומר, אבא שלך, איך ששמעת השאלה, התעלף. אז הוא אמר, תראה כמה אני רחוק מאבא שלי. אמרו לי, עכשיו ספר תורה נשרף, פתחתי ספרים, התחלתי לעלות תשובה, כאילו לא קרה כלום. נותן תשובה הלכתית. אבא שלי שמע ספר תורה נשרף, התעלף. לא יכול היה לעוד שנייה, אתם יודעים מה זה להתעלף? זה מנגנון, זה כמו השלטר שקופץ, זה מנגנון הגנה על האדם. רמת הבושה או רמת הכאב או רמת ההלם היא כל כך גבוהה, אז השם עשה מנגנון שהאדם מתעלף. כן? יש שני סוגי התעלפויות, יש התעלפות פיזית ויש התעלפות רוחנית. אתם מבינים מה ההבדל או לא? מה זה, מי יודע מה ההבדל בין התעלפות פיזית להתעלפות רוחנית?
התעלפות פיזית זה אפילפסיה, אדם לא אכל, אדם לא שתה כמה ימים, אדם לא אכל, לא שתה כמה ימים, אז פתאום הוא מתעלף מחולשה, כן? מהתייבשות, מחולה, כל מיני. אבל יש, יש התעלפות רוחנית. מה זה התעלפות רוחנית? מעשה היה בחתן וקלה, בליל החתונה, בערך בסביבות 12 בלילה, הסתיימה החתונה, באים, אתם יודעים, בארץ אנשים מביאים מעטפות, ובהרבה מהם יש מזומן גם. באים לחפש את המעטפה עם כל המתנות, נעלמה המעטפה, העסקית. מאות אנשים, כל אחד הביא מעטפה, מתנה, קש, צ'ק, הכל הלך. מחפשים, הופכים את האולם, שואלים את המלצרים, כולם באלם. עכשיו החתן וקלה בונים על הכסף הזה, לשלם לאולם, לתזמורת, כן, כידוע. הפכו, לא מוצאים. קוראים למשטרה, חקירה, אין מה לעשות, המשטרה אומרת. מה נעשה? מה נביא עכשיו 500 איש לחקירה? ואין בזה כלום, מה, מי יודע שלקח את זה? טוב. עד שלוש בלילה הם אבלים וחפויי ראש, איזה סיום אגום לליל החתונה, מגיעים הביתה, בוכים, מה נעשה? טוב. כעבור שלושה שבועות, הגיע הזמן לאסוף את הוידאו של החתונה. הזמינו את כל המשפחה, דוד משה ודוד יצחק ודוד אבנר ודוד שרה, הביאו את כולם. יושבים כולם בסלון במתח, הנה החופה, וואו, איזה יופי, וזה, ככה, חצי שעה, שעה, שעתיים, שלוש, פתאום אומרת הכלה לחתן, תראה, שים לב, הנה השקית, רואים את השקית, אומר, וואו, הנה השקית עם המתנות, תראה, בשעה, רבע שעה לפני סוף החתונה זה עוד היה שם. אז הם אומרים, טוב, אולי באמת נראה מי לקח את זה גם. יש הרי וידאו. מתקדמים, פתאום רואים אדם אחד בא עם הגב שלו למצלמה, ואיפן כו וכו, ויער כי אין איש, ויערם את החבילה. הכניס את החבילה ככה בתוך הג'קט, והתחילה, פתאום שומעים, כיסא מאחורה, נפל על הרצפה. אתם יודעים, בארץ זה לא רצפה מעץ, זה רצפה כואבת, מאבן. פתאום שומעים כיסא נופל על האבן, בום! כולם מסתובבים, מי הזוכה? אבי הכלה. אבא של הכלה הוא הגנב. התעלף. זה נקרא התעלפות רוחנית. שהבושה שהאדם עשה מעשה שאינו ראוי היא כל כך גדולה שלפני שהוא מקבל התקף לב ומת ונחנק הגוף מתעלף להציל את האדם. פעם אמרו שהגאון מווילנה בטעות נגע והזיז מוקצה בשבת, בטעות הזיז מוקצה, פתאום הוא היה שקוע בלימוד, הוא פתאום קלט שהוא הזיז מוקצה, הוא התעלף במקום. היום בימינו אדם מניע את המכונית, נוסע, פול מוזיקה, טלפון, סיגריה, חילולי שבת, מהבוקר עד הלילה, איזה מתעלף. מתעלף מעונג של התאוות שלו. הגאון מווילנה בטעות הזיז איזה קליפה, לא יודע, משהו של איזה פיסטוק או של איזה תפוז, משהו, לא יודע מה. מוקצה שם שהיה, הזיז אותו בטעות, התעלף. שאירו אותו, מה קרה? הזזת את הזה והתעלפת, עוד פעם התעלף. אז בפעם הנוספת שאירו אותו, אז אשתו, אני חושב שזה היה קליפה של תפוז או משהו, לא יודע מה זה היה, אשתו תפסה את זה והתחילה לאכול את זה. אומרת, אתה רואה, זה לא מוקצה, זה ראוי למאכל אדם. שאז הוא נרגע. תראו איזה רמה של עירת שמיים, כן. בכל אופן, התחלתי להסביר ככה. היום יש מצב כזה. מה שנקרא בפי העם הדתיים, נכלול בתוכם את החרדים ואת הדתיים ואת המזרחניקים, את כולם ביחד, כל שומרי המצוות למיניהם, כן? עוברים תהליך של מודרניזציה. לפני 30 שנה, אם היית אומר להרשל, החסיד, ההונגרי,
שבעוד 30 שנה הבן שלו, הנכד שלו, כל היום יישב על מחשב ויראה סרטים ביוטיוב. היה אומר, מה? סוף העולם, מה? זהו זה, נגמר העולם, נגמר. היהדות שלנו הלכה. כמה אנשים רואים בזה היום דבר פסול? כבר לא כולם. מדברים על זה בריש גלי, מפרסמים את זה, לא מתביישים. נכנסו לזה. טלפונים, סמארטפונים, כל הדברים, נכנסו לזה. כל מה שקורה היום, נכנסו לזה. אני בכלל תמיד שואל את עצמי שאלות שאיך אומרים, לא נעים לשאול אותם בכל רם. מותר בכלל ללכת לעבוד היום במנהטן? מותר בשביל כסף, מותר לעשות עבירות דאורייתא כל רגע ורגע, מסתובב שם ברחובות? הרי הגמרא היא מפורשת מאוד, אין פה מקום להסתפקויות. יש בפני אדם שתי דרכים. דרך קצרה, דרך ארוכה, דרך קצרה מלאה בנשים, דרך ארוכה ריקה. הלך אדם בדרך קצרה ולא הביט בנשים. לא הביט. שמר על העיניים. אם היה בימינו כזה דבר, היו כבר 300 איש עומדים בתור אצלו לברכות. קדוש בא לעיר. ראינו אותך כבוד הרב במצלמה, עברת ברחוב המשוקץ הזה ואפילו לא התאית את הפנים ימינה. שמת את הכובע ככה, הלכת במהירות, איזה צניעות, אשריך, תן לילד ברכה. בואי, מרים, צלמי, סלפי, כבוד הרב. היו בונים לו שם, כבר היו 500 איש מהבוקר מחכים לו ליד הדלת, כן? מה אומרת הגמרא? רשע. למה רשע, מסכן? רצה לעשות קיצור. במקום ללכת מסביב 20 רחובות, יש לו חיתוך חד. אתם מכירים את זה במנהטן, שלפעמים יש בן בניין, אתה נכנס בצד אחד, יוצא ברחוב המקביל? אם לא, אתה צריך ללכת מסביב לכל הבלוק 10 דקות הליכה. אתה חצי דקה ואתה בצד השני. אבל מה נעשה עכשיו שבקטע הזה יושבים שם אנשים לא צנועים? זה שם, כל מקום, שאיפה שלא תלך, זה חוף הים, כן? מה הנקודה? אז נשאלת השאלה בכלל מבחינה הלכתית. אני יודע שמה שאני אומר לא הולך לשנות שום דבר, ומי שעובד יעבוד, וזה עולם כמנהגו נוהג. אני רק שואל מבחינה הלכתית, האם יש היתר הלכתי ללכת לעבוד במנהטן לפחות בתקופת הקיץ? או לפי מה שראינו בגמרא ובפוסקים, בכלל אסור לדרוך במקום כזה. אבל מה נעשה? פרנסה, מה נעשה? איפה כתוב שמותר לעשות את האיסורים דאורייתא הכי חמורים בשביל פרנסה טובה? תהיה סבל, תהיה נהג טקסי במקום כשר, לך תעבוד, תהיה אברך בישיבה, תאכל פת במלח, תאכל. יש היתר בשביל תענוגות החיים לעבור איסורים הכי חמורים של ראיות אסורות, של כל מה שהולך שם, לנשום את האוויר הנורא. מה זה אוויר? בלשון הקודש, אוויר, אווירה. מה זה אווירה? זה האוויר שנושמים משפיע על האדם, של כל התומעה, של כל מה שהולך שם. כל התחנות טלוויזיה של הכפירה, כל המוסדות של העבודה זרה, כל הגנבים, כל הפוליטיקאים, כל הרוצחים, כל הפדופילים, כל האנשים הערומים, כל הגייז, כל הזוהמה של העולם מתקבצים למקום של כך וכך מטר על כך וכך מטר. ובן אדם יהודי עם זקן וכיפה מבלה שם 30 שנה מהחיים שלו. ועשה מיליונים. יום אחד הוא מגיע לשמיים, איציק, איזה צדיק, איזה כיפה, איזה זקן, איזה סומבררו, איזה יופי, תפילות בנץ. הוא חושב, הולכים להכתיר אותו לרב החדש, הרב הראשי. פתאום השטן פורץ בדלת, רגע. מה? 700 ביליון עבירות. מה? איך הספקתי כל כך בחיים כאלה קצרים? אומרים לו, חביבי, כל יום שהלכת למנהטן, הבאת $1,000? הבאת 100,000 עבירות יחד איתו. אז מה הוא יצעק? קח את $1,000 עם ריבית כפול 30 שנה, לא רוצה את העבירות. יגידו לו, היית צריך לחשוב על זה קודם. למה לא חשבת על זה קודם? זה השאלה. עוד פעם, לא פוסק הלכות. כל אדם ישאל את הרב שלו אם מותר מה שהוא עושה, לא עושה. אני לא בא להגיד לכם מה לעשות, מה לא. אני רק שואל שאלות, איך אומרים? שאלת אדיוט. Hypothetically speaking. האם מבחינה הלכתית, תורנית,
יש היתר לעבוד בחוף הים. אם עכשיו יבוא חרדי לרב, קניבסקי, שטיינמן, מזוז, כל הרבנים, תלמידי חכמים, יגיד להם, אני רוצה לעבוד בכיסאות בחוף הים. לשים לבחורות שם, כיסאות, נוח. מה יגידו לו? שם מרושע. אם היה בא אצל הרב עובדיה, אני אומר לכם כבר בדיוק איך זה המסתיים. תצא מפה חצוף, רשע. מה אתה שואל כאלה שאלות? תצא בחוץ. הם מעיף אותו, לאיך אומרים? אבל אם עכשיו הוא היה בא לרב עובדיה ושואל אותו, כבוד הרב, אני מוכר זהב ב-47 סטריט, במנהטן, או שאני עובד במיאמי ביץ', יש לי חנות, או במרטל ביץ', או כל המקומות האלה. אז ממילא מסתמה, כבוד הרב לא היה יוצא עליו בכזו התקפה. אבל תכלס, יש הבדל? ברחובות של מיאמי זה חוף הים. הרחובות של מנהטן בקיץ זה חוף הים. מה ההבדל? בדיוק אותו דבר, מה ההבדל? חוף הים, מה? כולם ערומים, מה? אז מה ההבדל אם זה על החול או זה על המדרכה? לא הבנתי. אלא, שימו לב לאן זה מחלחל, מתרגלים לנורמה. זהו. זה כל ההבדל. מתרגלים. הרגל נעשה לטבע. עד כדי ככה הרגל חזק, שאפילו על גדולי הדור, זה כבר משפיע. שתכלס גדול הדור אומר, מה אני עכשיו אגיד לבן אדם הזה? מה אני אגיד לו? אבל תכלס באמת, השאלה היא, עוד פעם, אני שואל אותה, באמת שאלה, איך אומרים, מכל הלב. יש היתר לזה? יש היתר? שאלה טובה. טוב, נתקדם הלאה. אז התחלתי להסביר שאתמול דיברתי שרוב הפעולות שאנחנו עושים היום בחיים בתור אנשים שומרי מצוות, הפעולות האלה הן נובעות מהלב או מהראש? מה אתם אומרים? יש כאן מישהו שיכול להגיד לי שהייתה לו שעה אחת בחיים מהיום שהוא חזר בתשובה, או מהיום שהוא גילה את האמת של התורה, הייתה לו שעה אחת בחיים שהוא פעל ב-100% בשיקול דעת תורני שכלי, בלי לערב את הלב, את הרגשות ואת התאוות? יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שהייתה לו כזו שעה בחיים? לא יום, לא יומיים, לא חודש, לא שנה. שעה. שעה בחיים. שכל החיים, כל השעה הזאת, הוא עבד אך ורק שכלי. לא, מה, what's in it for me, מה יצא לי מזה, מה משתלם לי, כמה אני ארוויח, כמה אני אפסיד, איזה כיף זה, איזה רע זה, כמה אני אצטרך לסבול, בלי כל החשבונות האלה. הגאון מווילנה כתב דבר מאוד מעניין וקצת גם מזעזע, קצת הרבה. הוא שואל בספרו, ככה הוא שואל, תשמעו טוב. הוא אומר, עמקתי וחשבתי עמוקות בסוגיה. מה? כבר שנים רבות שעם ישראל מחולק לכמה מחלקות. מחלקה של עמלי תורה, אנשים שעמלים בתורה, אנשים שעמלים בתורה בכל הלב, לומדים לשם שמיים, משקיעים, לומדים יום ולילה, ממש עמלי תורה, מוסרים את נפשם על התורה. בזמנו היו הרבה כאלה, לפני 200 שנה, כן? יש את המתפללים, אלה שמוסרים נפש להתפלל, תפילות ארוכות, תפילות בדמעות, בתחנונים, בלב שבור, תהילים, תחנונים, תפילות. יש את אלה. ויש את המחלקה השלישית, אנשי חסד, אנשי מצוות, רצים, עובדים, מצוות, כל הזמן מצוות, מצוות, איך אומרים? אסוף ככל יכולתך. ועדיין לא נושענו, הוא שואל. מה עוד יש לעשות? זה מייאש, הוא אומר. ייאוש! יש למדנים, יש מתפללים, יש אנשי מצוות ומעשים טובים. וכבר 2,000 שנה לא נושענו, בזמנו זה היה 1,800 שנה. ולא נושענו. מה עוד נשאר לנו לעשות? שואל הגאון. ישבתי וחשבתי ודרשתי והתחבטתי. ככה הוא כותב שם, תסתכלו, אמנם המילים הם לא מילה במילה, אבל בדיוק אותו רעיון.
וחפרתי שוב והפכתי בה והפכתי והפכתי עד שבסיעת הדשמיה נראה לי לומר תירוץ. יש לי סיבה. מה הסיבה? איך לא נושענו עד עכשיו? התשובה, כיוון שכולנו מבצעים את כל מטלות התורה, כל המצוות, הלימוד, החסד, כל מה שצריך, אך ורק מתוך שיקול ואינטרס אישי, ולא בכלל לשמו של הקדוש ברוך הוא. מה הפירוש? אדם שמתפלל בתחנונים, בוכה, מתפלל, תציל את הבן שלי, תציל את הבת שלי, תציל לי את העסק, תעשה אותי תלמיד חכם, תשלח לי רפואה, כל אחד והצרות שלו. מה מניע אותו בתפילה? שיקולים אישיים. אני רוצה להיות עשיר, בוכה להשם. יפה מאוד, כל הכבוד, זה מדרגה יפה. למי הוא בוכה? הוא לא בוכה למהרג'י, או למוחמד, או לשר האוצר, לשעבר. אלא, למי הוא בוכה? הוא בוכה להשם, אז מה אתה רוצה? למי יבכה? נכון, הגאון מווילנה אומר, ודאי בוכה להשם. למי יבכה? אבל למה בוכה להשם? רע לי. נמאס לי להיות עני, רוצה כסף. נמאס לי להיות עם הארץ, המוח לא עובד, פתח לי את הראש, רוצה לדעת גמרות בעל פה. שיקולים אישיים. משיח, בוכה למשיח. מה, למה הוא רוצה משיח? יאללה, נתפטר כבר מכל הטרוריסטים ומכל הצרות ומכל הכפירה ומכל מה שיש מסביב. לומד תורה. למה? פוחד מיום הדין. פוחד שהשם ידון אותו במלוא חומרת הדין. למה? הוא יודע שהשם נתן לו מוח חריף. הוא חד, שנון, יש לו זיכרון, המוח שלו עובד חד ומהר. הוא מבין שכל פעם שהוא למד, היה לו הצלחה גדולה במסקנות של הלימוד. הוא לא מטומטם, גם הוא התייעץ עם קצת רבנים, בישיבה איפה שהוא למד וכו'. אמרו לו, אתה מועד לגדולה. אתמול קיבלתי אימייל קורע לב, אבל במדרגה ש... איך אומרים? ברגע שאתה מקבל כזה אימייל, נגמר לך היום ולפעמים גם כל השבוע. כתב לי איזה אחד על חבר שלו ממשפחה חרדית שלמד בישיבה, אם אני זוכר נכון, זה אצל הרב אלבז באורח החיים, למד שם והיה עילוי בישיבה, כולם נבעו לו גדולות, כולל הרב אלבז, ופתאום תפנית חדש של 180 מעלות, כפר בהכל, בעד בהכל, ונהיה חילוני קיצוני. לא יודע אם הוא שונא דת, אבל הדת, איך אומרים, עזוב אותי. הוא רוצה עכשיו שאני אפגש איתו בזמן שאני בא לארץ, לדבר עם הבחור הזה. היום קיבלתי עוד מימייל, לפני כמה שעות, אחד פה אמריקאי, בן שלו עם 3 או 4 ילדים, לא זוכר כמה ילדים, עם אישה, גדל חרדי, בום, פתאום הוריד את הזקן, את הפאות, הכל, יש לו ילדים בישיבות. האבא שלו ארוס, גמור, הוא רוצה להוציא את הילדים מהישיבה ולהכניס אותם לפאבליק סקול. שומעים? הנה, תראו את האימיילים שאני מקבל יום יום, תגידו לי אם אפשר להישאר שפוי, אני שואל אתכם, שקוראים כאלה אימיילים. אתה מבין? אנשים שומעים, הוא נרצח בפיגוע, זה נתקר, אין להם, הם לא יכולים לחזור לשגרה יותר. פה מדובר כאן על דברים עוד יותר חמורים, כי כולם יודעים מהו הכלל, גדול המחטיאו יותר מן האורגו. לפני כמה ימים, לפני שבוע בערך, היה תלמיד חכם אחד גדול, מוחזק לתלמיד חכם, איך אומרים, אין מה לדבר, מה שהסקת, הסקת. והתלמיד חכם הזה נתן דרשה ואמר דבר מאוד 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 לא נכון, מאוד לא נכון.
מה הוא אמר? אמר אסור לסנוע את בן גוריון, אסור לסנוע אותו. משמע מדבריו היה שצריכים לאהוב את הרשעים. שמע את זה אחד מגדולי הדור, הרב משה שטרנבוך, שיאריך ימים, שהוא אחד מפוסקי ההלכה החשובים בעולם היום. הוא היה פעם רב בדרום אפריקה, היום הוא בארץ, הוא תלמיד חכם רציני ביותר, רציני מאוד. יצא בהתקפה חסרת תקדים על אותו תלמיד חכם שאמר את השטות שאמר, והביא הרבה ראיות, כתב על זה מאמר שלם של שני דפים, או שכתבו בעקבות דבריו מאמר של שני דפים ארוכים מאוד, והביא המון המון ראיות שלא רק שאסור לאהוב את הרשעים, מצווה לשנוא אותם. כתוב מפורש בתהילים, בעוד מקומות, בגמרא, בזוהר, בהרבה מקומות כתוב שהשם בעצמו מתאהב אותם. יש כאלה שפיתחו מין איזה סוג כזה של מאמר שאומרים, זה מובא, זה, האמת זה כתוב בגמרא, זה מחלוקת בין רבי מאיר בעל הנס לאשתו ברוריה. רבי מאיר בעל הנס היה מגיע כל יום הביתה, והיו כמה פרחחים שבבניקים כבר בזמנו, לפני 2000 שנה, זורקים עליו כל מיני דברים, קליפות וזה, לידו, לא עליו ממש, כאילו מטרידים אותו. והוא היה שונא אותם, את הרשעים האלה, ומתפלל שהם ימותו. יום אחד אשתו אמרה לו, מה אתה עושה? למה אתה לא מתפלל שהם יחזרו בתשובה? תתפלל שיחזרו בתשובה. שנאמר, אשתו הייתה תלמידה חכמה, ברוריה. כולם יודעים שיש כזה מין לימוד שברוריה הייתה מניחה תפילין. האמת, בהתחלה גם אני חשבתי ככה. מספיק שפעם אחת אתה שומע דרשה ואתה מקבל את זה כמובן מאליו, בסוף מתברר שזה לא נכון. זה לא ברוריה שהניחה תפילין, אין לזה מקור. הבנות של רשי או הנכדות שלו, הם הניחו תפילין, זה כן. אבל אמרתי פעם, אישה אם היא לא בנידה וזה לא בפרסיה, לא ליד אנשים, יכולה לסגור את עצמה, כמו שמותר לה לנענע לולב ולעשות מצוות של גברים, מצוות עשה שהזמן גרמה, בתנאי שזה מצוות שמקובלות. למשל, אם אישה תנענע לולב, אף אחד לא יצק לה רפורמית, כי נשים אשכנזיות אפילו מברכות על לולב. מצוות עשה שהזמן גרמה, מה הבעיה? מותר לאישה לעשות. היא לא מחויבת, אבל אם היא עושה, היא מקבלת שכר כאינו מצווה ועושה. גמרות מפורשות, פוסקים, הרבה דנו בדברים האלה. מצוות תפילין זה מצווה של גבר. מאיפה כתוב שמצווה של גבר אסור לאישה לקיים? מצווה של גבר. אישה ללומדת תורה עכשיו, אישה אין לה ילדים, היא אומנם פטורה מתלמוד תורה, מדין של, שזה מצווה שכתוב והגית בן יומם ולילה, אם היא תתחיל עם זה היא לא תוכל לטפל בילדים. אבל נגיד שיש איזה רווקה, אין לה מה לעשות, אין לה עבודה, מה היא תעשה? תשב ותסתכל באופרות סבון כל היום, טלנובלות, מה היא תעשה? לפחות היא תלמד, תקרא קצת ספרים, תלמד, תקרא קצת בנביא, בחומש, פרשת השבוע, תלמד הלכות, תלמד מוסר, חסר מה ללמוד? אישה שלומדת תורה מקבלת שכר? ודאי. רק מה, גבר מקבל יותר מן השכר. למה? מחויב. כי גבר מחויב, אז לכאורה היה צריך להיות הפוך, מי שלא מחויב מגיע לו יותר מזכורת. אחד בא התנדב לעזור לך בחנות, הוא לא מחויב, הוא לא פועל שלך, והפועל שלך שבמלך חייב לעבוד, לפועל אתה משלם נגיד $10 לשעה, ובא איזה עכשיו שכן, ראה שאתה בלחץ בחנות, נכנס, הפשיל שרבולים, התחיל לעבוד, עבד 4-5 שעות. למי מגיע יותר שכר? לחוזה או ליוסף? התשובה, לכאורה, היינו חושבים, זה שהתנדב מגיע לו הרבה יותר. בוא, קח הוגה, קח קצת חלות הביתה, קח קצת שתייה לשבת, מנסה לשפר אותו בכל דרך אפשרית, הרבה יותר ממה שהוא משלם לחוזה. למה? הוא מעריך הרבה יותר את העזרה שלו, כן? הוא חייב לעבוד, מה? הוא בא בשבילי, הוא בא בשביל עצמו, בא בשביל הכסף, הוא לא בא לעזור לי, מצידו לראות אותי מת. במיוחד אם זה איזה אבדלה אחד שביום הוא עובד בחנות ובלילה הוא מסתכל בג'יהאד, מתי הוא יוכל כבר לשחוט את הבוס שלו, כן? אלא מה רבותיי,
ההיגיון האנושי אומר שבאמת זה שמתנדב מגיע לו יותר. ההיגיון האלוקי אומר זה שמחויב מגיע לו יותר. איך זה ייתכן? התשובה, כי יש יצר הרע. ומה שאדם מחויב, היצר הרע מתנגד לו יותר. ומה שאינו מחויב, פחות יצר הרע יש. ולכן, שימו לב טוב, אנשים עניים מתים לתת צדקות, אבל אין להם. אלפי פעמים קיבלתי אימייל והודעות וטלפונים ומאנשים, תאמין לי, אם לי היה כסף, היום אמר לי את זה אחד מפנמה, שהוא עובד אצל איזה מיליארדר. אמר לי, אם אני הייתי הבוס שלי, בחיים לא היית צריך לדבר על כסף תרומות לדיסקים, או כל מה שהיית צריך, אני הכל הייתי משלם. אם היה לי את הכסף של הבוס שלי, אבל אני כבר שמעתי את זה אלפים, אם לא עשרות אלפי פעמים, ב-20 שנה האחרות, וכל אלה שאמרו לי את זה, כולם צדקו ואמרו את זה מהלב. לא נוכלים. רואים גם, דברי אמת ניכרים. רק מה? ביום שהעניים האלה נהפכים לעשירים, פתאום יש להם סדרי עדיפויות אחרות. כולם? כולם. אף אחד לא מקיים את דבריו. אף אחד. מה, איך זה ייתכן? מה, כולם רמאים? לא! אני אומר לכם, אף אחד לא רימה. חבר את כל אלה שבאים ואומרים, אם לי היה כסף, הייתי תורם הכל להצלת נפשות, להחזרה בתשובה, הכל. הייתי, מה, אני לא מבין את העשירים האלה, איך הם אכזריים כאלה ולא עוזרים. יחטות, עניינים, זה עד שכבר נותנים כסף, רוצים את השם שלהם על הבניין. אני, הכל הייתי נותן. ועכשיו תחבר אותו למכונת אמת, ומראה שהוא צודק. כולם. ברגע שהגיע לו הכסף, מיד קפץ עליו השטן, שהוא אני, זה לא התיקון שלו, משמיים לא בוחנים אותו בלתת צדקה, זה לא התיקון שלך, העשיר זה התיקון שלו כרגע, זה התיקון של העשיר, כיוון שלעשיר יש תיקון, השטן יושב עליו אישית לוחצת, משה אל תהיה טמבל, הרב בא לשתות לך את הדם, זה הכל בשביל הכסף, תיזהר, לפחות אם אתה נותן, אל תהיה אהבל, תכסים את השם שלך ושל אשתך על הבניין, שכולם ידעו שאתה פה האוליגר שמטפל פה בכולם, ואם הוא לא יסכים לשים את השם שלך על הבניין, תבעט בו מהחלון, זהר, הוא עם העיניים הגדולות שלו, הוא בא לשדוד אותך. הבנתם? אני, אין לו את המחשבות האלה, המחשבות שלו טהורות בעניין, כיוון שאין לו כרגע יצר הרע על הנושא. תראו, הדוד שלי עליו השלום, הוא בא לחכם בן ציון אבא שאול, השבוע היה ההזכרה שלו. הוא בא אליו, הוא פרש מחברת אמקור, מקררים. עבד באמקור, לא יודע, זה 40 שנה, משהו כזה. יום אחד הוא פרש לפנסיה, הוא בא לחכם בן ציון אבא שאול, אומר, אני עומד לקבל את כספי הפנסיה שלי, ואני רוצה לשאול שאלה, האם לקנות דירה ברמלה, ואז לא תהיה לי משכנתה, כי הכסף מספיק, או חצי דירה בירושלים ולקחת משכנתה, אבל אני בפנסיה. כלומר, יהיה לי קשה לשלם את החצי, השני, את המשכנתה, אבל אני אגור במקום של חרדים ושמה וישיבות ותורה וכו', מאשר איפה אני אגור ברמלה, כן? מה ענה לו חכם בן ציון? אמר לו, כשיהיה לך את הכסף ביד, תחזור אליי שוב ותשאל. שומעים? אז הדוד שלי, הוא היה לו מין כזו שנינות, מה פירוש? הוא היה שואל, לא מתבייש. יש לו קושייה, שואל. גם את הרב עובדיה פעם הוא התקיל באחד הדרשות. שאל אותו שאלה כזאת מטריסה. לא בכוונה, הוא לא התכוון חלילה להתחצף, אבל השאלה היא הייתה קצת מחוצפת. בכל אופן, מה העניין? העניין שהוא אמר לו, מה כבוד הרב, אולי רואה שהוא נבעל, שאולי הוא רואה שהוא לא יקבל את כספי הפיצויים או משהו, הוא נבעל. כי ידוע עליו שיש לו רוח הקודש. לא פעם ולא פעמיים, ראו אנשים בעיניים. אמר, לא, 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 לא. אז אומר לו, אז הדוד שלי שאל אותו, כבוד הרב, מה נפקא מינה, מה ההבדל? אם אני עכשיו היה לי, או עוד חודש יהיה לי את הכסף, מה משנה השאלה?
השאלה, דירה שלמה ברם לבלי משכנתה, מקום שאין בו הרבה דתיים, לפחות אז לא היה, או דירה, חצי דירה בירושלים במקום חרדי אדוק, אבל עול, עול של משכנתה וחובות וכו'. תענה, מה עדיף? יכול החכם בן ציון להגיד לו, שמע, אתה כבר בן 60, בגיל שלך עכשיו להביא כל חודש מאות דולרים בשביל משכנתה, זה קשה, מאיפה תביא, אתה לא עובד, השם לא יעשה לך ניסים גלויים, אתה כבר לא עובד יותר, אינך, תקנה דירה ברמלה, תלך קצת ברגל לבית הכנסת, יש גם צדיקים שם, זה מה שיש, זה מה שתעשה, נכון? או לא, אל תדאג, סמוך על השם, אתה רוצה להיות במקום של תורה, השם יעזור לך, תלך לירושלים, תקנה והשם יביא את שאר הכסף. תגיד, או זה או זה, מה זה משנה, יש לך את הכסף, אין לך, סתם שאלה. אז מה הוא ענה לו? אמר לו, עכשיו, כיוון שזה לא שאלה הלכה למעשה, אין לי סיעת הדשמיה בזה. השם לא מראה לי את התשובה. אני רק רואה מה לענות לאנשים שזה הלכה למעשה. צריך מחר ניתוח או לא? היו מקרים שאנשים עמדו לפני ניתוח, אמר לה אישה, את לא עושה ניתוח. אמר לה בן אדם, אל תלך לניתוח. מה, כבוד הרב, אני יכול למות. ואני לא עושה את הניתוח, אני עוד מעט מת. אתה לא צריך ניתוח. ולפעמים הפוך, אתה חייב מהר לניתוח. כל מיני דברים מדהימים. ממש של רוח הקודש. רוח הקודש. רוח הקודש לא קיים באדם כל הזמן. אפילו נבואה, מה נביא כל הזמן רואה? לא, הוא רואה רק שהשם מתגלה אליו. פתאום השם בא פנה אליו עם נבואה. מה בין נבואה לנבואה? היה תקופה, הקדוש ברוך הוא לא התגלה למשה תקופה ארוכה מאוד. לא התגלה אליו. והיה תקופות גם שכל מיני נביאים מסוימים פתאום איבדו את הנבואה שלהם. או כעס, או שנפלה עליו עצבות. לא הייתה לו נבואה. מי שהיה בחברת רשע, מסתלקת ממנו הנבואה. חי באותו מקום עם איזה רשע, השם לא מתגלה אליו בכל התקופה הזאת. מה רואים מכאן? למשל, יש ראיה שנתן הנביא, דוד המלך שאל אותו שהוא אמר שהוא רוצה לבנות את בית המקדש, ונתן הנביא אמר לו, כן, תבנה, השם יעזור לך, תצליח. ובסוף השם בא אליו בלילה, אומר לו, מה עשית? מי אמר לך להגיד לו לבנות את בית המקדש? הוא לא יכול לבנות את בית המקדש, ידיו שפכו דם במלחמה. אפילו שזה דם מוצדק וזה אויבי עם ישראל וזה בפיקוח נפש, סוף כל סוף הרגת מישהו? אתה לא יכול להיות זה שיקים את בית המקדש. את היסודות לנקות, לסדר את האדמה, ליישר, שיבואו ויבנו, זה אתה יכול. אבל בנך שלמה יבנה. אותו דבר היה עם פנחס. פנחס, ראה, זה הפרשה שלנו, השבת. פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעת בני ישראל. נכון? ככה כתוב. אז פנחס, הוא היה כהן כבר, נכון? פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן. הלך ושיפד את זמרי בן סלו, ראש שבט שמעון, וכוזבי בצור המדיינית, שהיא הייתה נסיכה, היא באה ממדיין, שיפד את שניהם בזמן עבירה. הוציא אותם ככה עם כידון. לא פשוט להרים שני אנשים עם כידון. הרים את שניהם, נעשה לו נס, כמו בלוחות. מה, איך אפשר להרים את הלוחות? אתם יודעים איזה משקל היה ללוחות? הלוחות זה היה מין נס כזה. איך שמשה ראה את חטא העגל, הלך הנס בלוחות. פרחו האותיות ונפלו לו הלוחות לבד כבר. כבר לא יכול היה להחזיק אותם, כי לוחות הם כבדים מאוד. בכל אופן פה גם, נעשה לו נס, הרים את שניהם, הוציא אותם ככה כמו על שיפוד. בזכות זה, עם ישראל כולו ניצל משואה. אם פעם ישאלו אותך, לא מזמן הייתה שואה בגרמניה, 70 שנה, שום דבר לא הציל אותנו. 6 מיליון נטבחו, או כמה שהיו שם, נטבחו ונגמר הסיפור. היה משהו שהציל אותנו? לא. היו תפילות, ודאי. למדו תורה, ודאי. קראו תהילים, ודאי. התחננו להשם רגע לפני המוות, ודאי. לא הייתה שם סייעתא דשמיא, כתוב ביום ההוא אסתר אסתיר פניי מהם. פרשת וילך, מתאר שואה. השם אמר למשה, יום אחד זה מה שיקרה. אם יעזבו אותי וילכו בחוקות הגויים וכו' וכו' וכו', יש שם רשימה ארוכה. פה עמדה להתחיל שואה. על מה?
מעשה אחד, יהודי הלך עם גויה בפרסיה, מביא אותה לבית, כולם עומדים ובוכים. מה אתה עכשיו, כולם ימותו בגלל הנבל הזה? מה, אני לא מבין. אחד נבל, לא רק שהולך לעשות עבירה חמורה, עוד עושה את זה ליד משה, ליד הרב הראשי. תשמע, אני יודע דבר אחד, יש הרבה חילונים בארץ, כל חילוני שני היום מלא קעקועים, עגילים, מוזרים, אנשים ממש נהיו מוזרים מאוד. התקיימו מנו דברי הגמרא, פני הדור כפני הכלב, צערנו הרב. כל מיני סקני טייש, כל מיני קרבולות, כל מיני, לא יודע, איך, מאיפה זה בא הדברים האלה בכלל. אבל נגיד שעכשיו אדם חילוני, יש לו חברה תאילנדית, רוסית, שהיא גויה, או מה שלא יהיה. גויה, יש לו חסר גויות בארץ. ועכשיו, היו אומרים לו, הוא הולך איתה עכשיו ברחוב, אומרים לו, תכף הרב עובדיה נכנס, זה הצל. עומד תכף להיכנס לכאן הרב עובדיה, הוא היה מתבייש לידו. לפחות הרוב הנכבד היו מתביישים, היה אומר לה, רגע, שבי שם בצד, בעשר דקות הקרובות אל דברי איתי כלום. עד שהרב ילך, כן, נחזור לעבירה, כן? נכון? היגיון או לא היגיון? אז עכשיו אני לא מבין, אתה רוצה לעשות עבירה, מה אתה מביא אותה עכשיו? כולם עומדים, מסתכלים ובוכים, לא מזיז לך? איך בכלל היה לו ראש לעשות עבירה? אם היום דוגמה, קח את איציק משנקין, שהוא מביא את החברה הגויה שלו לתוך הדירה בתל אביב, ועומדים שם עכשיו 100 אנשים ובוכים, איציק, תראה מה אתה עושה, חורבן, אתה בוגד בהשם, אתה מורד, אתה מתבולל, אתה מביא עלינו חורבן, מתחננים אליך, איציק, איך תעשה כזה נבלה בישראל? כבר לא היה לו חשק לעבירה. או מהבושה או מהכעס, אחד מהם. או שהיה מתבייש או שהיה רוצה להרוג אותם. One way or the other, כבר לא היה לו ראש לעשות את העבירה, נכון? הגיוני מה שאני אומר או לא? איך זה רושבת מדיין? מה זה רושבת? במילים אחרות, איזה ראש ישיבה חשוב. מביא גויה, בפנים של משה רבנו הצדיק הענק, שדיבר עם השם לעיני כולם, וכל הצדיקים עומדים ובוכים, והוא לא מזיז לו. פנחס אמר למשה, כבוד הרב, אתה לימדת אותנו הלכה, הזכיר לו. הבועל הרמית קנאים פוגעים בו, בלי רחמים, בזמן המעשה. הלך ועשה מעשה. הוציא אותם, הביא אותם החוצה. הביא אותם החוצה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי ולא חיליתי את בני ישראל. בגלל שפנחס עשה את המעשה הזה, כל עם ישראל ניצל. אם לא הייתי מחלה את כולם, איך אומרים? ירדו לי מהעיניים. כל ישראל ערבים זה לזה. למה לא מנעתם את זה? זה יפה שאתם עומדים ובוכים. למה לא קפצתם על הדלת ובכיתם וצעקתם? לא ניתן לך לעשות עבירה. היום בימינו מי בוכה בכלל? הוא רואה את השכנה שלו מביא גויה הביתה, הוא עומד ובוכה ליד הדלת. מה אתה עושה פה? קורא תהילים. למה? שלא תעשה את העבירה. אבא, אני כבר חיית 3 שנים פה, מה עכשיו יעזור לך התהילים? אני לא מאבד תקווה. שיר למעלות, תשא עיניי להרים, יבוא לו איזה משהו, כן? אז כבר ההוא יגיד, בואי נהרסת אותי, כבר לא נעים להביא את הגויה לפה, כן? אז מה קרה? שואה נמנעה בחצי דקה. שואה שלמה. מסתם, אז היה שואה לא פחות חמורה מהשואה שהייתה לנו. מה זה וחיליתי את בני ישראל? מי יודע כמה מיליונים היו צריכים למות בגלל זה. שואה נמנעה במעשה של אדם אחד, איזה מעשה? רצח. בזכות רצח נמנעה שואה. אז מי אמר שזה לא טוב לרצוח? תלוי את מי רוצחים, ותלוי באיזה נסיבות. לכל דבר צריך לעבוד עם הראש, לא עם הלב. התורה אומרת, רוצח עונש מוות. רצחת עמלקי, נאצי, שום מוות, שום כלום, אתה מקבל פרס. היום לא יודעים מי הם, כן? אבל אז, אדם שההורג המלכי, אף אחד לא... We don't press charges. Case is dismissed. מה קרה? אין מה, עשית מצווה, מה? נכון או לא? הנה עכשיו בארץ, פתאום קיבלו קצת אומץ. התחיל גל של סכינאות פלסטינית, התחילו לדקור אנשים, פתאום כל אזרח מוציא אקדח יורה.
אבל אם היה רק מקרה שניים, כל מי שהיה יורה היה הולך לבית סוהר. בגלל שהיה מין כזה עליהום, אפילו השופטים השמאלנים, שונאי השם, הבליגו. גם המשטרה לא עצרה אנשים. עד שהגיע המקרה הזה עם החייל, שלעיני כל המצלמות פתאום ירה, ועוד אחר כך צילמו אותו מחייך. מאז אי אפשר כבר לראות. אבל דוגמה, אם עכשיו אדם בא וכולם רואים שאם לא תירה בו הוא יהרוג 10, ומישהו שירה בו, אז הוא נחשב לגיבור, נכון? צדיק. מה, הרגת בן אדם? הרגת את אחמד, חצוף. מה ירית באחמד? אחמד, מצטערים. אל תדאג, נבוא לסוכת אבלים מחר, נביא סוכריות, נביא... איפה, מה הכתובת שלכם שם בעזה, אחמד? אני מבטיחה לך, אחמד, אני אעשה דף בפייסבוק לזכרך, בגלל השפל החייל הימני הקיצוני הזה שירה בך. אוי לו מיום הדין. חצופים הימנים האלו. אחמד, אנחנו מצטערים, יום אחד יהיה פה שלום, תוכלו לשתות לנו את הדם עם קש לארוחת בוקר. נגיש לכם את זה על מגש. מה עוד אתם רוצים? רוצים את תל אביב, את הבניינים, את עזריאלי, מה עוד אתם רוצים? כן? זה המציאות פה של הערב רב שיושבים בתוכנו. בחסות ביבי ושותפיו. כן? אז פנחס עשה מעשה קיצוני של קנאי להשם, והשם אמר, הנני נותן לו את בריתי שלום. אני יש לי שאלה אליכם. מה זה הנני נותן לו את בריתי שלום? ברית כהונה קראת איתו, ככה כתוב. אני לא מבין, אבל הוא היה כבר כהן. כהונת עולם. אם הוא כבר היה כהן, כבר יש לו כהונת עולם. מי שהיה כהן אז, עד היום נכדיו וצאצאיו, הם כולם כהנים. כהן גדול, זה אליהו הנביא. כהן גדול. אפגרייד. כן, כהן גדול. לא כהן גדול. פנחס לא נהיה כהן גדול. אהרון היה כהן גדול. הוא היה אליהו הנביא. אליהו הנביא זה 600 שנה אחר כך. מעכשיו ועד אז, מה היה? מה הייתה הברכה שלו ב-600 שנה האלה? שבעוד 600 שנה הוא יחזור בגלגול של אליהו הנביא? לא, לא, הוא חזר בגלגול של... מה זה הנני נותן לו את בריתי שלום? אני נותן לו כהונת עולם. מה פירוש כהונת עולם? Even his daughters, if they marry somebody not Cohen, their kids will be Cohen. לא, רבותיי, רבותיי. כהן שהרג את הנפש. אפילו בהצדקה מלאה, בזמן מלחמה. ירה במחבל, חיזבאללה, הרג אותו. ואמרנו, איבד את הכוח שלו לברך את בני ישראל. לא עושה ברכת כהנים, לא עושה, גמרנו. איך אומרים? הושבת. פיניש. הושבת הכהן. כמו אחד שקיבל בעל מום, כהן שקיבל מום. יש שאלה מעניינת, ראיתי השבוע בהלכה, לא תאמינו איזה שאלה. אחד כהן אהבל, רוצה להתחתן עם איזה אחת שהתאהב בה, אבל מה נעשה? דעקה, היא גרושה. גרושה. והוא כהן. אמרו לו, חביבי, אי אפשר. מה אי אפשר? היא גרושה, אתה כהן, אתה מהנכדים של אהרון הכהן, משה רבנו, משפחת המלוכה, משבט לוי. אתם משפחה חשובה, אתם לא יכולים להתחתן עם גרושה. מה אומר עכשיו? בא אליו איזה אחד, דואג האדומי, נתן לו עצה. איזה עצה? עצת אחיתופל. אומר לו, תשמע, לך תחתוך את האצבע שלך עם פלייר, קאטר. תחתוך את האצבע שלך, מהר תהיה ליד רופא, שיתפרו לך, יסדרו לך שם הכל, ואז תעשה בעצמך מום, וכהן שהוא בעל מום, הוא לא יכול לשרת בקודש, ממילא הפקעת מעצמך את הקדושה של כהן, ואז עכשיו אתה כבר יכול להתחתן עם הגרושה. שאלה כזאת יש בהלכה, אתם מאמינים? ואפילו היה איזה פוסק, לא יודע מה קרה לו באותו יום, אולי הוא לא שתה קפה בבוקר, ואפילו היה איזה פוסק שכמעט והסכים שזה מותר. כמובן שזה אסור, יש יותר לחבול בך, שריטה על הגוף אסור לעשות, שרטת. לחתוך אצבע מהגוף? מה זה? בל תשחית על צלחת של רבע שקל. צלחת, אז כמה היא עולה? 10 אגורות, עכשיו לוקח אותה סתם, שובר אותה ושם אותה בפח, זה עבירה, זה בעל תשחית. זורק סתם אוכל לפח. זה בעל תשחית. כל דבר שמשחיתים סתם, זה בעל תשחית, מה זה פה?
אפילו בגדים ישנים, לא בא לך יותר ללבוש, די, חנקת את הג'קט הזה כבר. כבוד הרב, לא יכול לראות את הצבע הזה. אין בעיה, תלך למציאוס, שלום, הבאתי לכם שי לחג. הנה כמה ג'קטים, כמה חליפות, עניבות. חסר עניים, חסר עניים שרק דברים משומשים הם מקבלים מסכנים. במונצי יש מקום כזה, $5 סוט. חליפה, $5, $10. משומשת. אחרי שעה זה נקרא כבר, לא? עוד לפני שיצאת מהחנות זה כבר קרוע. כן? לא משנה, לא. יש שם לפעמים, לא סתם קוראים לזה מציאות, כי יש שם באמת מציאות. פתאום אתה בא, אתה רואה מעיל ארוך, שחור, צמר יפה לחורף, עולה איזה $300 בחנות, $10. אתה מסתכל, אין בו חורים, אין בו כלום. יפה מאוד. מה? עכשיו תלמיד ישיבה, מה יכול לשלם $300 למעיל? לא. קונה את זה $10, נראה כמו חתן. העשיר שלבש את זה נגיד 6 חודשים, עונה אחת בחורף לבש את זה, יש לו עיניים גדולות. הלך למייסיס, ראה איזה מעיל יפה, צבע קצת יותר מוצא חן בעיניו, קנה את החדש, הוא לא נוגע בישן, שנה, שנתיים זה בארון, אשתו אומרת די כבר, זה עבר זמנו בטל קורבנו, אשתו על דעת עצמה, עם הגינדורים שלה, היי, how are you? I brought you a lot of stuff. פותחת את המיניבן, גמרה את כל המלתחה שלו. למה? הוא תפס למקום בארונות, אתה יודע, כבר יש להם ארון שלו, ארון שלה, כבר הוא פלש לה לארון, הוציאה את הכל, תרמה למציאות. זהו, זה העולם. אז למה אתה זורק? מהזבל שלך אנשים חיים. אנשים חיים מהזבל שלך. יש אנשים עשירים, יש להם מחלת קניות. הם קונים סתם. בזמן שהם קונים אין סיכוי אפילו שהם ילבשו את זה. כי מה, עכשיו כל יום היא בחנות. קנתה 4 ג'ינסים, עוד 2 חצאיות, עוד 4 חולצות, עוד 5 זוגות נעליים. סתם, הקרדיט קארט של בעלה, זה לא כואב. כל היום ככה, הוא בכלל מיליארדר. הוא רואה את הביל, עוד 10,000, עוד 20,000. לא, איך אומרים, קטן עליו. אומר הרב, אמר שלום בית, אל תריב עם האישה. יאללה, בדיל ויעבור. עכשיו, יש על זה תתגים עוד. $700, $300, $400, $200, גופייה $100. והם לא לובשים את זה. יום אחד קוראים, כבוד הרב, יש כאן כל מיני דברים לבחורים. פתאום אתה הולך, אוסף שם מסעית שלמה של בגדים, מחלק את זה לבחורי ישיבות, יוצא כאן מצב אבסורדי. שיש פה במדינה הזאת תלמידי ישיבה שאין להם כסף לפרוסת לחם בקושי ולובשים, או הוא ואשתו, $10,000 חליפה ושלה. היא לובשת איזה סמלה, לא יודע, שזה מעצב ככה, שאני יודע מה, $2,000, עם התג על זה עוד. יש על זה עוד התג. עכשיו שים לב, העשיר הזה יכול בפעם הבאה שהוא הולך לחנות להחזיר את זה, ונותנים לו החזרה. בשביל לא לתרוח איזה 5 דקות לקחת את הסמלה ולסוע לחנות, העיקר שהוא יבוא וינקן לי את הבית. שומעים? איזה עולמות. יש אחד כזה ויש אחד שמתפלל 4 שעות לפרוסת לחם לילדים בבוקר. זה העולם. ככה השם עיצב את העולם. שאל איזה רומאי את רבי יהודה, אמר לו, למה השם עשה עניים? אמר לו, כשנזדכה בהם. שבזכות שאנחנו הולכים ועוזרים להם, הם מצילים אותנו. מי עושה חסד עם מי? העני עם העשיר או העשיר עם העני? העני עם העשיר. כי איך שהעני הסכים קבל, ניצלת מי יודע מאיזה עונש נוראי. צדקה תציל ממוות. בקיצור, אחרי שפנחס שיפד אותם, כן? הקדוש ברוך הוא היה צריך לתת לו ברכה מיוחדת, כדי לבטל את הביטול של הכהונה. להחזיר אותו לתפקידו בתור כהן, וכמובן נתן לו עוד הרבה צ'ופרים, כן? אבל עצם זה שהשם מינה אותו אחרי המעשה להיות בכהונת עולם, משמע, כיוון שההריגה הייתה כזו מצווה שמנעה שואה מעם ישראל, זה לא כמו שהלך והרג איזה מחבל, לא, לא, זה לא אותו דבר. להרוג מחבל, להילחם, הכל טוב ויפה, זה פיקוח נפש, להגן על העם, מצווה גדולה, הרגת מחבל, אתה לא יכול יותר ברכת כהנים לעשות, אבל הצלת את כל עם ישראל מכליה,
כל תכלית העולם היה נהרס בגלל שיהודי הלך עם גויה פעם אחת, לא 500 פעמים, לא חי ומתחתן איתה, מביא 20 ילדים איתה גם, לא מדובר על כאלה, פעם אחת השם היה מחלה את כל עם ישראל. אז למה היום הוא לא עושה את זה? היום לצערנו הרב יש הרבה יותר מאחד, יעשה. והרבה יותר. שאלה, למה השם לא עושה את זה? תשובה, מה התשובה? מי יודע מה התשובה? שיש לך ילד חכם, מוח של מחשב, שהוא הולך לבחינה במתמטיקה, הציפיות שלך בבוקר שהוא יחזור מחר עם 100. אם הוא חזר עם 90, מאוד אתה מתאכזב, ואז אתה נוקט נגדו כל מיני צעדי ענישה. אתה תתבייש לך, אתה פרזיט, למה אתה לא לומד לבחינה? מה זה קטן עליך כזו בחינה? שעה אחת היית לומד, היית מוציא 100. האבא כועס. אחיו למשל, באותו שבוע הביא 70 בבחינה. איזה יופי, תקחי אותו למסעדה, תקני לו פיצה, מה אתה עוד רוצה חמוד, אופניים? תקחי אותו, תקני לו אופניים. אז הילד שקיבל 90 שואל, אבא, מה שנה זה מזה? אני הבאתי 90, ירדת עליי רצח. הוא הביא 70, נתת לו פרסים? מה הולך? אומר לו, ממך אני מצפה, טיפש, ממך אני מצפה, מזמרי בן סלור או שבט שמעוני, ממך אני מצפה להיות צדיק יסוד עולם, גאון, קדוש, פרוש, לא פרחח פלגמט מהרחוב שראה איזה בחורה ומשתגע ומביא אותה ליד כל העם. תתבייש לך, אין לך בושה לפחות מהבושה? הרי כתוב בגמרא שאדם נפל עליו יצר הרע והוא כבר החליט, גמר בדעתו לעשות עבירה, אז את העבירה הוא יעשה במילא, הרי הוא כבר גמר בדעתו. רק מה? העבירה זה עונש א', והחילול השם, כיוון שהעבירה נעשתה באזור של יהודים וכו', ואת החילול השם זה עוד עבירה עם עונש עוד יותר קשה משל העבירה. אז אומרים לך, טיפש, הרצחת וגם ירשת? מילא אתה החלטת לעשות עבירה שתענש עליה, בסדר, אבל לך תעשה אותה במקום שלפחות לא יחילול השם. למה להוסיף חטא על פשע? שומעים? באמת צריכים להגיד, להוסיף פשע על חטא במקרה הזה. כי מה יותר גרוע, חטא או פשע? פשע. פשע הרבה יותר גרוע מחטא. מה ההבדל? כשאומרים חטאתי, אביתי, פשעתי, מה ההבדל? מה זה חטאתי? בלי כוונה. בלי כוונה. מה זה אביתי? בכוונה. ומה זה פשעתי? בכוונה לעשות נגדך. על מנת להכיס. פשעתי, מה הפירוש אומרים פשע? על מנת להכיס. הבנתם? אז ברגע שבן אדם, נתן לכם דוגמה, יש לך עכשיו באת לחתונה רפורמים, אבל יש להם משפחה שהם דתיים, על אמת. אז מה עושים הרפורמים? צד אחד מגישים חזירים, וצד השני מגישים גלת כשר. כושר סייד, נן כושר סייד. עכשיו בא אחד, סתם חילוני, אומנם לא דתי, לא זה, אבל יש לו סטייק בקר פה וסטייק בקר פה, אותו צורה, אותו גודל, אותו ריח, אותו טעם, אותו, כמעט הכל אותו דבר. איפה הוא הולך מתיישב? בצד של הטמאים. למה? מילא לא היה עכשיו מה לאכול, רק אוכל לא כשר, והתאווה שלך התגברה עליך כי אין סטייק אחר, זה או זה או כלום. אז לפחות מבינים איפה באה העבירה, כן? אבל יש לך תחליף כשר. יש לך שני בחורות תאומות, אחת נשואה, אחת רווקה, ואתה עכשיו צריך לדבר עם אחת מהם. למה אתה מדבר עם הנשואה? יש לך פנויה, תדבר איתה, תמצאו חן זה בעיני זה, תתחתנו ותחיו ביתר. מה? למה אתה מדבר? היא אותו דבר. זה לא עכשיו מילא אחד קופה ואחד יפה. מדובר כאן עכשיו תאומות זהות לחלוטין. אם הם יחליפו ככה... אותו משקל, אותו כן. משקל. כן, אם יחליפו, אחת תגיד אני עזרי, השנייה תגיד לא אני עזרי, לא אני גברי. אז הם יתבלבלו. דוגלי. אותו פרצוף, כן? דווקא הולך לעשות עם המקום שעשו. למה? השטן. ברור שזה דרך אגב אחד הראיות החזקות שיש כזה דבר שנקרא יצר הרע.
כתוב בתורה, לא צריך ראיות, כן, מה שכתוב בתורה נגמר הסיפור, אבל לכל אותם פלגמטים שצריכים ראיות לכל דבר, כתוב מפורש כי יצר לב האדם רע מנעוריו. הנה לך פסוק בתורה על יצר הרע. ועוד כתוב, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין. מה זה תורה תבלין? מה זה תבלין? ששמים תבלין בסיר של $1,000, בשריב, כל מיני פירות, ירקות, שמו בפנים כל מיני דברים, לוקחים בסוף איזה, במקום פפריקה בטעות שמו קינמון. קצת פפריקה חריפה רצו לשים, אדומה, לתת לה מאכל קצת צבע וטעם, טעו בזה, שם קינמון, הטבח. מה קרה לסיר? צריכים לשלוח אותו לאוסטריה עכשיו. שם יאכלו אותו עם הקינמון. המרוקאים כבר לא יאכלו אותו, כן? העיראקים האלה, מה הבאת לנו פה עכשיו? הוגה? זה אמור להיות חמין, כן? נמצא שהשקעת $1,000 במאכל, ו... 10 אגורות, או שעשת מאכל או שהרסת מאכל. זה היצר הרע. היצר הרע הוא לא בונה אותך כחייל חמאס מאלף עטף כדי שתלך לעשות דברים לא טובים. לא, הוא לוקח את מה שכבר יש בך, עושה לו הסבה קטנה, קטנה, כל האנרגיות שלך. אתה איש אמת? אבלבל אותך שאתה חושב שאתה עכשיו איש אמת, אתה הולך להפוך עולמות, הרסת את העולם עם האמת שלך. לא, אומר לך, בוא נע, מה ישתלם לך עכשיו להיות איש אמת? שער איש אמת, בוא רק נבלבל אותך. פרט אחד קטן והכל הלך. יש לך אנרגיות רצח? דוגמה, החלטת לתת היום הרבה צדקה. עשית עסקה גדולה, אני היום נותן $50,000 צדקה. חושב, חושב, חושב. אומרים לו, תן להחזיר בתשובה, תעשה ככה, תן לישיבה, עמלי תורה. בסוף בא לו איזה אחד, נכנס אליו, אנחנו מוכרים אותיות בספר תורה, הכנסת ספר תורה. אומר, מה, לאיזה בית כנסת? בית כנסת פלוני. יש שם 100 ספרי תורה כבר. 100. 10 בארונות ועוד 90 במרתף. אין לגבי מקום כבר לעבור. וככה בא, נכנס במרתף עם הפנס, זה ספר של משה, זה של יצחק, זה משפחת כהן, זה... טוב, מה עכשיו אתה עושה עם כל זה? וואלה, מה אני אגיד לכם? אני פעם בשנה צריך לפתוח, להברר את זה, לעלות את זה למעלה, פעם אחת שיקראו בזה בשנה, זה... איזה כאב ראש, מה... קיצור, מענישים את בית הכנסת. עושים מסיבה $20,000, מביאים הבטחה עוד $10,000, ספר תורה עוד $30,000, הנרתיק והכתר מכסף וכל מיני אבנים עוד $20,000, מסיבה סורית או בוחרית, סגרו רחובות, הביאו את ראש העיר, כן? בסוף $100,000 נזרק במרתף, זהו. דיסק אחד, דיסק אחד, דולר, דיסק אחד. כבר מצווה פי 100 יותר מכל הספר תורה הזה. $100,000. דולר! יהודי שמע 30 שעות דברי תורה, התחזק, התחיל להניח תפילין, נגמר. כבר הרווחת יותר. מה יותר מצווה? שיהודי יניח כל יום תפילין, או שהספר תורה יקראו בו פעם בשנה 5 דקות, ביום שני? לקרוא בתורה מצווה דרבנן. מי שהפסיד קריאת התורה לא חייב ללכת לבית כנסת אחר לשמוע מחדש. זה על הציבור. זה היטל על הציבור, לא על היחיד. אם אדם משום מה אנוס, הוא לא יכול לשמוע דברי, לקריאת התורה. לא מחייבים אותו, הולך לבית כנסת אחר, תשמע שם. הגיע במקרה באיחור, ביום שבת במנחה. כבר גמרו את הקריאה. מה עכשיו? יש מעניין, 2 רחובות משם. הוא מחויב לרוץ לשמוע קריאת התורה? לא, אבל אם פספס תפילת 18, אז אין לו מעניין. מה עכשיו באת לנו בסוף התפילה? אפילו עד שקדושה נגמרה. תלך מעניין אחר, תתפוס קדושה. תתפוס תפילת 18. באת בקורבנות, בסדר, אז דילגת לקורבנות, הספקת לפחות לתפילת 18 עם הציבור. באת שנגמר תפילת 18, או שמעת כבר את הקדושה מהחלון, תמשיך כבר לבית הכנסת אחר. אפילו תלך עוד כמה דקות, מה יקרה? יש לך חיוב, אתה רוצה להתפלל במניין, לא? אבל לשמוע קריאת התורה, אין לך אפילו חיוב, זה חיוב שמוטל על הציבור. שימו לב כמה זה רחוק.
ועכשיו שכבר יש כל כך הרבה ספרי תורה, אז המצווה היא תעשה במילא, לא צריכים אותך. למה אתה כל כך משתוקק לתת 100,000 דולר להכנסת ספר תורה? למה? למה? הרי כלום לא יצא לאבא שלך מזה, על המנוח. כמעט כלום. אלא השטן לקח את ה-urge, את ה... איך אומרים urge? את הדחף, את הדחף. לקח את הדחף שלך היום, שיש לך מוטיבציה גדולה לעשות מצווה גדולה, תשוקה, הפך את זה לדבר חסר תועלת. שומעים? חסר תועלת. לפני שמסיימים, רבותיי, רק אני רוצה לסכם את הנקודה הזאת ששאלתי אתכם. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד ששעה ביום הוא פועל רק עם הראש? מה פירוש לפעול רק עם הראש? יש מצווה עכשיו, אני לא עושה אותה בגלל גן עדן, גיהנום, שכר ועונש, כבוד, לא כבוד, פרנסה, אם אני לא אעשה אני לא אמצא שידוך, השם יעניש אותי, השלטונות יתפסו אותי, ההוא ילשין עליי, אשתי תעזוב אותי, הילד לא יהיה תלמיד חכם. כשאדם היום עושה מצוות, יש לו אלפי דברים שרצים לו בראש. מה אתה עכשיו קם כל יום בחמש? אני מאמין שבזכותי זה באה לי הפרנסה. נמצא שלמה הוא עושה את המצווה? לתועלת אישית. אדם עכשיו משקיע, לומד 18 שעות תורה ביום. תגיד, למה אתה כל כך לומד? מה, לא מספיק 10 שעות ביום? תחיה קצת, תנוח, תשב קצת בגינה, קצת ליד הבריכה, תשחה, תעשה קצת ספור, תאכל כמו בן אדם, תלך לסופרמרקט, תעזור בקניות לשבת. מה אתה כזה פנאט? 18 שעות ביום יושב בגמרות וזה, מה קרה? אני חייב להיות גדול הדור. הצבתי לעצמי משימה. לא רוצה סתם להיות רב, רוצה להיות גדול הדור, וגדול הדור, אם לא תלמד 18 שנה, 18 שעות, 60 שנה רצוף, לא תהיה גדול הדור. קיבלתי על עצמי משימה. למה רוצה ללמוד תורה? לא בגלל שהשם אמר. רוצה ללבוש את הגלימה ואת התרבוש. כן? זאת אומרת, נגיעות אישית. אני אעשו לי כבוד, תהיה לי לשכה, אני אטוס בביזנס קלאס, יקחו אותי לעשירי תבל, כל יומיים טקס חדש. כל מקום שאני אבוא, ישירו לי, ההמים, הלימי מלך, תוסי, ואני אסתובב ככה עם הידיים, היד שלו כבר כמו מתקה. ככה, כבר אוטומטית. כן, הבנתם? רבותיי, הכל הבל הבלים, הכל בלוף. הכל בלוף, הכל קינה, הכל תאווה, הכל כבוד, הכל אינטרס אישי, הכל מה יצא לי מזה. הכל אם אני לא אעשה מה אני אפסיד. הכל חשבונות אנוכיים. זה למה פנחס זכה למה שאנחנו כנראה לעולם לא נזכה. שהוא ידע שעל ידי זה שהוא ישפד את ראש השבט, דהיינו ראש הישיבה, כן? בימינו. וישפד אותו, הוא ידע שהוא יגרום לזה שיסנאו אותו אלפי יהודים. כי יהודים לא חושבים עם הראש, לא רק יהודים, כל בני האדם חושבים עם הלב. ומי שראה שפנחס שיפד את זמרי, קודם כל כל שבט שמעון יסנה אותו לעולם. כן, דבר שני, הוא מסכן את חייו. ולכן השם נתן לו בריתי שלום, שאף אחד לא יוכל לפגוע בו. דבר שלישי, כל הפוליטיקלי קורקט, כל המזויפים עם הכיפה והזקן המזויף, תתבייש לך פנאט, דרכי הדרכי נועם, מה הלכת להרוג אותו, מה יכולת להגיד לו גם בשקט, היית שולח לו אימייל בשקט, למה היית צריך לבוא עם הכידון? הרי חסר כאלה, תסתכלו כמה ערב רב יושבים באינטרנט, קוראים לעצמם דתיים ואיך הם מלכלכים על רבנים, גדולי המחזירים בתשובה, מלכלכים עליהם, אמר ככה, אמר ככה, טיפש מטופש, הבן אדם מדבר 20-30 שנה, דיבר כבר 20,000 שעות, תפסת אותו הכל ביחד ברבע שעה, עשית אוסף, הנה יש לך סרטון רבע שעה, דקה פה אמר משהו שלא אהבת, שתי דקות שם, דקה וחצי פה, חמש שניות פה, צירפת את הכל, 20 שנה עבודה, 20,000 שעות לימוד, חצי שעה לא מוצא חן בעיניך. ולמה? כי אתה בור ועם הארץ. לא בגלל שמה שהוא אמר לא אמת. רק מה, שמעת בחיים שלך, אתה לא מצליח להבין מה זה גלגולים.
אומר לך, בן אדם סובל בחיים האלה נכות, עיוורון, אוטיזם, זה דברים שנובעים מהחיים הקודמים, שאדם נולד ככה. הקדוש ברוך הוא לא גוזר גזרה על אדם חף מפשע, אלא אין איסורים בלא אבון, זה אחד משלושה עשר העיקרים של היהדות. לא מדובר כאן עכשיו על איזה חידוש מרעיש, זה הבסיס. זה כמו שעכשיו יש איזה קבלן בניין, אומרים לו, אתה בקיא בבנייה? אומר, בטח, אתה יודע הכל, מהיסודות ועד הגג, וחלונות וציפויים וחשמל ואינסטלציה ושיש וכל מיני ארונות, הכל, אתה, הכל, הכל, מי אלף עטף. אחר כך בא לך קבלן אחר לרעיון עבודה, אתה יודע הכל? כן. איך עושים יסודות? מה זה יסודות? לא יודע אפילו מה זה יסודות, עמודים שמחזיקים את הבניין. אומר, לא, לא, אומרים, תראה, אתה רואה, תראה את הארכיטקט, עשה תוכנית. צריכים 13 עמודים שהבניין יעמוד. עמוד אחד אתה מוציא, תוך מקסימום שנה הבניין קורס. מתחיל להיות סדקים, בום, יום אחד הוא מתפוצץ, כל הבניין נופל. עמוד אחד מפיל בניין של 100 מיליון דולר. כמה העמוד הזה עולה? אפילו לא אלף דולר. תוציא אותו, כל הבניין יתמוטט. ברגע שאתה יש לך 13 עיקרים ביהדות, 13, ואחד מהם לא מקובל עליך, או שאתה חי בניגוד אליו, או שאתה מצהיר הצהרות מבורות שלך, אתה מדבר נגד העיקרים של היהדות, אתה כופר. זה כפירה, מה זה? זה צחוק? מי היה רוצה שיקראו לו כופר? איזה אדם הולך עם כיפה ורוצה שיגדירו אותו בשמיים ככופר? כל הליברלים, כל הדתיים השמאלנים, עכשיו היה מצעד התועבה, היה שם קבוצה של דתיים גאים עם כיפות בשלל צבעים. פלא פלאים איך כל הסוטים בחרו לעצמם דגל בצבעי הקשת. תראו איזה יופי, איך הקדוש ברוך הוא שולח מסרים לעולם. מה החריב את העולם? אותם גאים בסדום ועמורה. כל ההומוסקסואלים החריבו את העולם, סדום ועמורה. מה זה מעשה סדום? מעשה נבלה נגד השם. מה השם עשה? החריב אותם ושם קשת בשמיים. הקשת, מה הקשת מסמנת? אני לא אחריב את העולם באותה צורה כמו שהחרבתי עם המבול. זהו, לא שאני לא אחריב בכלל, אני יכול להחריב, אבל לא על ידי מבול, לא על ידי מים. יכול להיות כל מיני דברים אחרים, אטום, איזה כוכב יפגע, הכל יכול להיות. אבל מה אם לא? מה עשו אותם פושעים שמורדים נגד בורא עולם, כל אחד והסטיות והתאוות שלו? בחרו ברור שהם לא מבינים אפילו מה הם עושים, זה הכל מגלגלים משמיים. מכל המיליונים של האפשרויות שהיה להם לבחור לעצמם דגל, איזה דגל הם בחרו? קשת. להזכיר לעולם אלה שמחקתי אותם אז ושמתי חותמת שכולם ידעו למה, ככה יהיה סופכם בסוף. זה האמת, מה? אתה רוצה לקרוס, תקרס, אתה רוצה לנבוח, תנבח, אתה רוצה לתקתק דברי שקר וכזב באינטרנט, תקתק, יומך יגיע, את הכל יביא השם במשפט, לא לדאוג, יש לו סבלנות. מסקנה סופית רבותיי, אסור לאדם שמחזיק מעצמו לירא שמיים, או מנסה להיות ירא שמיים, מנסה להיות שומר מצוות, מנסה להיות יהודי אורתודוקסי, איך אומרים, טהור, למהדרין, אסור לו לערב את הלב שלו בהחלטות. רק תורה, רק הלכה, רק פסק הלכה, רק אמת, גם כשהיא כואבת. רצית לפתוח חנות, התחלת, השקעת 20 אלף דולר, נתת מקדמה, אין, לא יחזירו לך את הכסף. התחלת כבר, הזמנת אנשים, שילמת. פתאום אומר לך איזה תלמיד חכם, מה אתה עושה? אסור לפתוח כזה עסק. זה מחטיא הרבים העסק הזה. מה אתה, מותר למכור כאלה טלפונים? היה כבוד הרב, מה? הרבה דתיים יש להם. את מי זה מעניין, מה? אם כל הדתיים עכשיו יהפכו לרוצחים, זה אומר שמותר לרצוח? אם כולם יהיו גנבים, זה אומר שמותר לגנוב? מה אתה מתרץ? לכולם יש. או הרבה כבר במילא קונים. זה לא תירוץ, אסור! כמה אנשים יחזרו בהם? הלב חומד! מה, השקעתי כבר, מה? מה, עכשיו שנה עבודה ירדה לטמיון, מה שחסכתי? אמר לך, דיין, אסור, אתה עושה איסור חמור, החטאת הרבים.
ריבונו של עולם, מחילה, לא ידעתי, מה שהלך, כפרת עוונות, מה אני אעשה? אמר הרב אסור, זה יהודי אמיתי. לעומתו, זה שהולך עם הלב, נחלולי. אתם יודעים מה זה נחלולי? ארמומי, עם חף. כל דבר מתאים לאינטרס האישי שלו. מה אתה מדבר? אני אביא לך פוסק שחולק עליו, זה לא נכון, זה לא לפני עיוור, כי הוא יכול לקנות את זה. הוא מביא כבר תירוצים, יהיה למדן פתאום. בעל כורחו הוא נאלץ לפתוח ספר אחרי 20 שנה כדי להצדיק את המעשה הנבלה שלו, כן? עומדים לך סוטים דתיים, הם קוראים לעצמם. יא ריבונו של עולם, יש לך מחלת נפש. אתה חולה, אתה צריך טיפול, אתה הולך נגד חוקי הטבע. יש חוקים בטבע, היצרן יצר חוקים, זכר עם נקבה. אתה הולך נגד חוקי היצרן, עזוב, בכלל לא מדברים על דת פה בכלל. לא מדבר, נגיד שלא היה תורה חס ושלום, לא היה תורה. לא היה כתוב באף ספר שהגאים האלה יש להם עונש מוות בסקילה. לא היה כתוב את זה בתורה. נגיד שלא היה כתוב. שומעים מה אני אומר? נגיד שלא היה יהדות, נגיד שלא היה תורה. אבל אתה רואה שיש לעולם הזה בורא שעשה בו חוקים? יש חוקים בבריאה. ועכשיו אתה רואה בכל הטבע זכר נקבה, זכר נקבה, אין שום מין שנבנה אור זכר או נקבה בלבד, אין כזה דבר. אם האמת הייתה שאפשר רק מין אחד לשרוד, אז היה לפחות כמה מינים בטבע שיש להם רק מין אחד, לא היה לכל דבר זכר ונקבה. חוץ מזה אתה רואה שזכר וזכר לא מורידים נשמות לעולם, נקבה ונקבה לא מורידים נשמות לעולם, זכר ונקבה מורידים נשמות לעולם, ממשיכים את היקום, ממשיכים את תכלית הבריאה, את התוכנית של הבריאה. אז אתה רואה שאתה הולך נגד חוקי היצרן, משהו אצלך במחשב השתבש, או מבחינה רגשית, או מבחינה שכלית, או עברת איזה טראומה, או שזה מגלגול קודם, משהו אצלך במערכת לא קשורה. מחשב מעבב, יש וירוס, צריכים לטפל בווירוס הזה, לפעמים יצליחו, לפעמים לא. אין נפקמינה, הצליחו, לא הצליחו, אסור לך לקיים עבירות. אסור לך לעשות עבירות, אבל אין לי ברירה, אני לא נמשך למין השני. אז בסדר, יש לך מחלה, תימנע מלעשות את הדברים שאנשים שחולים במחלה הזאת עושים. תימנע, אבל אני לא יכול, יש לי תאווה. בסדר, גם לדתי יש תאווה לאכול חזיר. גם לדתיים יש תאווה לגנוב, וחלק מחזיקים מעמד ולא גונבים. גם ליהודי בישיבה רווק, צעיר, עוד לא מצא שידוך. 17, 18, 19, 20, 22, 24, כבר 7 שנים הוא בוער בתאוותו, והוא לא עושה עבירות עם נשים. התאווה שלך לגבר, או התאווה שלו לאישה, אותה תאווה. הוא אסור לו להיות עם אישה בלי קידושין, ולך אסור להיות עם גבר, כי זה נגד חוקי האל ונגד חוקי הטבע. מה, התאווה שלך יותר חזקה משלו? למה הוא מחזיק מעמד ואתה לא? לך גם אתה תשב, תלמד תורה ומוסר ותימנע מהעבירות. מילא אתה נופל בעבירה פה ושם, זה כולם נופלים פה ושם, אין מה לעשות, קשה להיות 100% צדיק, 7 יפול צדיק וקם, ככה כתוב. אבל בשיטה, ולא רק בשיטה, אין כבר בושה, עומדים עם דגלים, עם כיפות, כיפה וציצית, וצועק אנחנו גאים. איזה תורה אתה קורא? איזה תורה אתה לומד? באיזה ישיבה חינכו אותך שהמעשה שאתה עושה לפי התורה הוא יותר גרוע מרצח? העונש של גאים בתורה יותר חמור מהעונש של רוצח, רבותיי. שימו לב מה מדובר פה. אני לא כתבתי את התורה, לא לכעוס עליי. אין מה לערב אותי פה בסוגיה בכלל. זה אני אגיד לך את זה היום, זה רב השני אגיד לך. כל אדם שקרא את התורה יגיד לך אותו דבר. מה העונש של רוצח? סייף. מה העונש של הומו? סקילה. אז היום אין בית מקדש, אין סנהדרין, אין הוצאות להורג. אז הגמרא אמרה, במקום שבית דין יוציא את האנשים האלה להורג, הקדוש ברוך הוא מוציא אותם להורג. אם לא בעולם הזה, בעולם הבא. מה הפירוש? כל פעם שהוא היה עם החבר שלו, כל פעם שהוא סיפק את היצר החולני שלו, באותו פעם בשמיים פתחו לו תיקייה של סקילה ליום הדין, יסקלו אותו בעולם הבא. תשאלו אותי, איך יסקלו אותו? איך? הרי הגוף נקבר, התולעים אוכלים את הגוף והנשמה עלתה לשמיים. אפשר לסקול נשמה? תזרוק על הנשמה סלעים. נשמה זה אנרגיה רוחנית, אלוקית. איך אפשר לסקול נשמה? נשמה זה צללית בלי גוף.
התשובה רבותיי, קרה לכם פעם שנכנסתם למיטה וישנתם ופתאום התעוררתם בחלום בלהות שנפלתם מבניין ממאה קומות והתרסקתם על הרצפה, או שהייתם בלב ים והקרישים התחילו לאכול לכם את הרגליים ואת הידיים, או שאיזה ערבי אחד שבר לך את הראש עם איזה פטיש, או שאיזה אחד עם מחט של איידס בא ודקר אותך ועכשיו הוא צועק לך Welcome to the club. יש כל מיני חלומות משוגעים, נכון? או ש... כן, אז בקיצור, בזמן החלום זה מאוד מוחשי. אם נפלת במניין, אתה מרגיש את הכאב שהתרסקת ברצפה. אתה כולך מרוסק, ואתה מרגיש עמוד השדרה שלך, ואתה לא יכול להכניס את היד, להזיז את הידיים ואת הרגליים, זה הכל אמיתי. בסוף פתאום אתה בוכה בחלום, ואשתך מכניסה לך סתירה, משה, תואר, איי, איפה אני, מה? מסתכל, יש לי רגליים, תעשי קפה. מה קרה, משה? מה קמת ככה? וואי, איזה מזל, זה היה רק חלום. אותו משה לא מבין שכרגע בזמן החלום הוא באמת קיבל סקילה. רק בעולם הבא, על כל פעם, הוא יעבור מחדש, לא צריך גוף בשביל סקילה. הנשמה עברה סקילה גם בלי גוף. שריפה, סקילה, חנק. אנשים לא מבינים, זה בדיוק כמו שאתה מרגיש שזה אמיתי בחלום. זה הדמיה, הדמיה, סימולציה. 100% אמיתי, כמו בלונה פאר, גני התערוכה, 180 מעלות, מכירים את זה? 3D, שלושה ממדים, כן, רכבת ערים, כולם עומדים על הרצפה, כתוב שם מי שהם בעל לב חלש לא להיכנס. אני פעם אחת הלכתי עד היום, אני מצטער על זה, עברו 40 שנה כבר. שומעים? עמדתי שם, זה מראה כאילו שעכשיו אתה עולה עם הרכבת הרים, עולה, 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 אתה רואה כל העיר נהיית קטנה וקטנה וקטנה, עולה, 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 פתאום אתה מגיע לקצה, ופתאום עכשיו זה עומד ליפול, ופתאום זה אולי 100 קומות, וכולם מתחילים לצרוח, אני כמובן מיד סובבתי את הפנים, לא יכול לראות, וכל האנשים שמלפניי, ככה כולם עושים ככה, כולם עושים ככה, וכולם צורחים וזזים, והם עומדים על הרצפה. ואיזה צריכות! וקרו מקרים שאנשים קיבלו התקף לב ומתו גם. לא סתם שמו שם זרה. מי שבא לב חלש שלא ייכנס לכאן. איך אפשר למות בלעמוד על רצפה? לעשות ככה ולעשות ככה והתקף לב. איך? מה רואים מכאן? סימולציה זה מוחשי, זה אמיתי. מה? כמו בחלום, כמו זהו זה, זה 100%. יהי רצון בעזרת השם. אוקיי, אנחנו לא אומרים פה שום דבר לפגוע באף אחד ספציפי. כל אחד והמחלה שלו, כל אחד והסטייה שלו, כל אחד והרשעות שלו, באנו לתקן. בעולם הזה מותר להגיד ביקורת כדי שאנשים ישמעו ויעשו תשובה ויחזרו בתשובה. מי שיצליח להתרפא, אשרה ואשרי חלקו. מי שלא יצליח להתרפא, לפחות אל תממש את הסטייה ואת המחלה שלך. אבל אני אסבול! לא באתי לעולם לסבול. איזה אחד מארץ שלח לי אימייל בעקבות זה שאימא שלו התחננה אליי, הוא רוצה לעשות ניתוח לשינוי מין, להפוך לאישה. והאימא שלו מסכנה, היא בעלת תשובה, כנראה גם האבא, והם הורגים את עצמם על זה שהם הביאו בן לעולם שרוצה להיות אישה ומחליף את השם שלו ועשה את עצמו כבר עכשיו כמו אישה. אני נגעל מהעבר שלי. אתם צריכים לראות, בא לך להקיש, אתה קורא את האימייל של אותו מסכן. אל תקרא לי בבקשה בשם הזה, קוראים לי ככה. זאת אומרת, תתייחס אליי כאישה. אני בטעות, אני כלואה בגוף של גבר מגעיל ודוחה. תבין, אני לא גאה. אני לא גאה. אני אישה שבטעות נולדה גבר. לך תסביר לאחד כזה עכשיו שאין שום טעות לפני בורא עולם. מה זה טעות? מה זה פס יצור שנדפק? מה זה? ככה השם שם אותו. עם התאווה הנוראית הזאת, עם הניסיון הקשה הזה, שזה ודאי ניסיון קשה, כי תראה איך הם מגיבים. אז מה? חשוכים, רבנים חשוכים, תפסיקו לענות אותנו. אנחנו כמה מאות או כמה אלפים של אנשים שרוצים להחליף את עצמנו למה שאנחנו באמת. למה אתם לא נותנים לעשות ניתוחים? כאילו שהתורה היא של הרבנים. זאת אומרת, התקפה מסיבית עליי, אני השם. בזה שהוא לא יכול לעשות ניתוח לשינוי מין. אני יכול להתיר לך לשנות את המין שלך שבורא עולם ברא אותך, הפלגמט שכמוך. אבל איך אתה לא מתחשב בי שאני אעבור חיים עם סבל?
אמרתי, ומה עם אחד שנולד נכה, הוא גם חי חיים של סבל? ומה עם אחד שחי חיים שהוא כל החיים שלו לא יוכל להתחתן בגלל שיש לו איזה בעיה, הוא גם כן חי חיים של סבל? ומה עם אחד שנרצחו כל משפחתו בשואה, הוא גם חיים של טראומה? ומה עם אנשים שאין להם שכל, כל החיים שלהם הפוכים בגלל שאין להם שכל, כל החיים הם סובלים, כל החיים הם נגזלים, כל החיים מנצלים אותם בגלל שיש להם בעיה, איזה מגבלה, והם סובלים כל החיים? ומה עם אחד שהוא אני מרות, כל החיים שלו חי בחיים נוראים, אף פעם בחיים שלו לא טעם איזה דבר אחד טעים, רק אכל דברים יבשים ואכל מהזבל, והם אלה שחיים בקור ומדליקים מדורות בפחי זבל ברחובות כדי להתחמם? ומה עם אנשים שיש להם סכיזופרניה? ומה עם אנשים שיש להם כל מיני טראומות? ומה עם אנשים שאנסו אותם בילדותם? מה עם כל זה? חסר מסכנים בעולם? זה הניסיון, כי מנסה השם אתכם למען ענותך, לפעמים אני מענה אותך, לנסותך לראות את אשר בלבבך. את תשמור מצוותיי אם לא. זה הניסיון. באש, בחושך, בערפל, ומשה ניגש אל הערפל, ככה כתוב, כי שם האלוקים. שהכל נראה חשוך, שם הניסיון, השם עכשיו איתך, בודק אותך כל רגע. יש לך תאוות, אני מבין, גם לו יש תאוות. אולי יש לך יותר חזקות, אני לא אומר שלא. אסור לך לממש את התאוות. תממש, תענש. זה השם של ההרצאה הזאת. תממש, תענש. ברוך אדוני לעולם. אמן.